כל מצווה שאנחנו עושים, כל תפילה, כל לימוד, אנחנו עולים לקראת השם יתברך, עולים לקראת חיבור יותר ממה שהיה לנו עד עכשיו. כל חלק של קדושה יכול לתת לנו לעלות יותר ולהתחבר יותר להשם יתברך. וכמה שאנחנו מתחברים יותר, ממילא יש יותר שפע שמגיע אלינו, לנשמה שלנו. לפעמים אנחנו רואים את זה גם בגשמיות, לפעמים זה לוקח זמן עד שזה מגיע לגשמיות, אבל השפע מגיע. אבל אם בן אדם הוא יודע שזה מה שקורה והוא מכוון לזה, כשהוא עושה את המצווה, כשהוא מתפלל, הוא מכוון להעלות את הנשמה שלו ולזכות לחיבור יותר גדול עם השם יתברך, ממילא שהשפע מגיע הוא יותר ירגיש את זה. אפילו שזה לא יגיע לגשמיות עדיין, אבל כבר שזה, הוא ירגיש פתאום שמחה יותר, הוא ירגיש פתאום השראה רוחנית, וזה בעזרת השם יכול לתת לבן אדם כוחות מאוד מאוד גדולים להמשיך הלאה ולעזור לעצמו ולאחרים בעזרת השם. אמן כן יהי רצון.